חדשות 10 הערב. הרב אלון מדבר, ראיון בלעדי על הפרשה שהסעירה את הציונות הדתית. לא יעזור לאף אחד. אנחנו נאהב עוד יותר, ונאמין עוד יותר. חשיפה ראשונה, סאיב עריקאת מעודדת מתכנן רצח רחבעם זאבי. בריונים במדים, סדרת כתבות מיוחדת על אלימות שוטרים כלפי אזרחים. אתה מרגיש שאתה הולך למות. המסגד שנהרס הלילה ברהט כבר נבנה מחדש. לפריז בחזרה ב$200. איך נראתה טיסת הלואו-קוסט העברית הראשונה. חדשות 10 עם מיקי חיימוביץ' ויעקב אילון. שלום לכם וערב טוב, ברוכים הבאים לחדשות החדשות כאן בערוץ 10.